2016. מסיימות התמקצעות. חשבתי שיהיה ככה מקלחות בטאץ', טמפרטורה בשליטה ידנית, ככה איזה 4 כיווני מים, מלא זרמים, עם הגבות שחכות בחוץ חמות, בערך ככה. חשבתי שזה יהיה דלתות נפתחות כאלה, ושלוחצים על איזשהו כפתור טאץ' בשביל לפתוח אותם, וכשזה נפתח אז יש לך את האפשרות להדליק את המים מבפנים. חשבתי שכזה לא יהיה וילונות ויהיה תור משוגע, כאילו כזה כולם חכו בתור וכזה יהיה לא נעים, אבל דווקא יותר טוב. טוב, אז כאילו אני כזה ציפיתי די לספה, וכזה, את יודעת, כאילו מקלחות שאת אומרת להם איזו טמפרטורה את רוצה, וכזה ברזים שאת כאילו רק נושמת וכאילו הם נפתחים לך, ושהכל עובד. מיטות כאילו אורתופדי, דוקטור גב, עניינים. זהו, התוודעתי. לפני שבאתי כאילו חשבתי שכאילו לפני הטירונות חשבתי שזה יהיה כזה כמו חדר ענק, שאין כאילו אין תאים, אין כאילו וילונות בכלל, אבל אין תאים, והיה פה כזה מלא דושים כאלה, ופשוט מתקלחים כאילו כולם ביחד, וכזה הבאתי בגד ים, הייתי בטוחה שכולם מתקלחות ביחד, לא ידעתי שזה תאים, ושראיתי וילונות, כאילו אז בכלל אמרתי, וואי, תורה. וואי, הייתי בטוחה שהמקלחות זוהמה, שאין וילונות, שזה כזה צינור כזה שבא מלמעלה כזה, פשוט משפריץ עלייך, או שאת עושה כזה ככה על החברים שלך, וכאילו ככה מתקלחים, לא ידעתי שזה... איך אני עושה על חברים שלי? ככה עושה על חברים שלך, וכאילו מתקלחים, אבל תש עולם. חשבתי שזה הולך להיות שטח אחד גדול עם מלא טוש כזה, ומלא בנות עומדות ביחד במתקלחות. המצב יותר טוב. דמיינתי כזה ריבוע עם טאץ' ולבחור את הטמפרטורות, ושהכל יהיה כזה ממש מתקדם לטכנולוגיה, אבל זה סתם כפתור מאפן. חשבתי שזה המגמה עם הכי הרבה טס, ושכל חמשוש נהיה בבית וזה יהיה ממש כיף. אז איך חשבתי שיהיה בנתיב? חשבתי שאולי יהיה קצת פלצני, קצת כבד כזה, וצדקתי. כשאמרו לי מפקץ, זה מה שחשבתי. את האמת לא ידעתי כל כך לאן אני באה, חשבתי שכל הקורס זה מפקדות בחוות השומר, מגמת מפקץ, שכל היום רצים ופזצות וזה, הבטחו שורנים וזה וזה, וקורס עוד. אני חשבתי שנלמד לשון. בניינים כאילו, אחד, תיאל, פועל, אפעיל, אפעול, העול. אני הכינו אותי לאוכל מעולה. חשבתי שיהיה טעים. חשבתי בהתחלה שיהיה ממש מגעיל, והוא ממש טעים בסוף. הייתי להמבורגרים, אני לא ידעתי שיש גרנולה. ודברים אדירים. לא ידעתי שיהיה מרק. אבל בתכלס מגעיל. ההורים שלי חושבים שאני צובעת חוברות צביעה. ההורים שחושבים שאני איזה לוחמת בקרקל. ההורים שחושבים שאני רב עם ערבים. נראה לי חושבים שאני עושה מה שאני עושה, ונראה לי חושבים שאני מבזבז את הזמן שלי. נראה לי חושבים שאני מבזבז את הזמן שלי ושזה לא צהל אמיתי. אוקיי, אז אבא שלי חושב שאני מורה חיילת עד עכשיו, נראה לי. הוא לא מבין מה זה קורס סוד, ואני כל הזמן אומרת לו, לא אבא, אני הולכת להיות מפקדת. ואז הוא אומר, מורה, אני אומרת לו, לא מפקדת. ואימא שלי גם לא כל כך מבינה, כאילו גם חושבת שזה סוג של מורה חיילת, אבל קורס סוד זה לא מורה חיילת, זה מעצבן אותי שאומרים לנו שאנחנו מורות חיילות. אז המשפחה שלי בטוחה שאני או מורה, הם לא מבינים למה אני סוגרת לך כי אני כולה בנשקייה, או בחמ"ל, עונה לטלפון, והם בטוחים שאני מורה. ששחק את גומי כל היום כזה. אח שלי חושב שאנחנו משחקות בדוקי. כל החברים שלי חושבים שאנחנו בקייטנת צה"ל. נגיד, אמא שלי בטוחה שאני כאילו סופרמן, אבל אבא שלי בטוח שאני מש"קית ת"ש. אבא שלי חושב שמש"קית מכ"ם זה מש"קית ת"ש.
לא נראה לי הם כל כך יודעים, כאילו כל המשפחה שלי בקרבי, אז הם לא כל כך מבינים מה זה חינוך. דודה שלי שלחה לי מגבת שכתוב עליה שובי בשלום. המשפחה שלי חושבת שאני מקבלת מיומנויות על איך מחלקים שוקו ולחמניה, כי הם חושבים שאני בקייטנה ושכל היום עושים פה כיף. האמת שזה נכון, אבל סתם, הם גם מאוד מעריכים את הלמידה והם חושבים שהיא חשובה ומשמעותית. מה ההורים שלי חושבים שאני עושה פה? הם חושבים שאני אוכלת, שומרת והרבה בוואטסאפ. חבר שלי חושב שאני בקייטנת חינוך, או במשהו של המתנ"ס, וחברות שלי חושבות שאני... חברות שלי מהבית בטוחות שאני באיזה סיירת מטכ"ל, אבל בגדול אף אחד לא יודע מה קורה פה.